ברוכים הבאים לחדר הקרן הקיימת לישראל. החדר הזה מספר על קניית אדמות העמק ורכישתה מידי משפחת סורסוק, משפחת אפנדים עשירה שישבה בלבנון, בסוריה ובמצרים. מי שמבצע את קניית האדמות הוא יהושע חנקין, גואל אדמות עמק יזרעאל. יהושע קנה אדמות בכל רחבי הארץ וקנה אותם עבור הקרן הקיימת לישראל. אבל המשא ומתן על עמק יזרעאל לקח שנים ארוכות. רק לאחר מלחמת העולם הראשונה, לאחר שהבריטים כובשים את הארץ מידי הטורקים העות'מאנים, בעצם יהושע מצליח לקנות את האדמות ובמחיר טוב. ברגע שקונה יהושע חנקין בשם הקרן הקיימת לישראל את אדמות העמק, הוא מעביר אותם לידי הסוכנות היהודית, והם מעבירות אותם לידי החלוצים שמתיישבים בו, מייבשים את הביצות, סוללים את הכבישים ומקימים את המושבים והקיבוצים הראשונים כאן בעמק יזרעאל. איך אספו את הכסף לקניית האדמות? את הכסף אספו באמצעות הקופסה הכחולה. וזהו שיר הקופסה הכחולה. אספר לך הילדה וגם לך הילד, איך בארץ ישראל האדמה נגאלת, דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב, כך נפדה אדמת העם מצפון עד נגב. מן הסתם לחלקכם השיר הזה נשמע מוכר, הייתם שרים אותו בגן ובבית הספר כשהייתם מביאים כסף לקופת הקרן הקיימת לישראל, וכך עוזרים בעצמכם לגאולת האדמות.